פרק ד'. ויהי כאשר שמע סנבלת וטוביה והערבים והעמונים והאשדודים כי עלתה ארוחה לחומות ירושלים, כי החלו הפרוצים להיסתם, וייחר להם מאוד. ויקשרו כולם יחדיו לבוא להילחם בירושלים ולעשות לו תועה. ונתפלל אלוהינו ונעמיד משמר עליהם יומם ולילה מפניהם. ויאמר יהודה, כשל כוח הסבל והעפר הרבה, ואנחנו לא נוכל לבנות בחומה. ויאמרו צרינו, לא ידעו ולא יראו עד אשר נבוא אל תוכם והרגנום, והשבטנו את המלאכה. ויהי כאשר באו היהודים היושבים אצלם, ויאמרו לנו 10 פעמים מכל המקומות אשר תשובו עלינו, ואעמיד מתחתיות למקום מאחרי לחומה בצחיחים, ואעמיד את העם למשפחות עם חרבותיהם, רומחיהם וקשתותיהם, וארא ואקום ואומר אל החורים ואל הסגנים ואל יתר העם, אל תראו מפניהם את אדוני הגדול והנורא זכורו, והילחמו על אחיכם, בניכם ובנותיכם, נשיכם ובתיכם. ויהי כאשר שמעו אויבינו כי נודע לנו, ויפר האלוהים את עצתם, ונשוב כולנו אל החומה איש אל מלאכתו. ויהי מן היום ההוא, חצי נערי עושים במלאכה, וחציים מחזיקים והרמחים, המגינים והקשתות והשריונים והשרים אחרי כל בית יהודה. הבונים בחומה והנושאים בסבל עומסים, באחת ידו עושה במלאכה, ואחת מחזקת השלח. והבונים איש חרבו אסורים על מותניו ובונים, והתוקע בשופר אצלי. ואומר אל החורים ואל הסגנים ואל יתר העם, המלאכה הרבה ורחבה, ואנחנו נפרדים על החומה, רחוקים איש מאחיו. במקום אשר תשמעו את כל השופר, שמה תקבצו אלינו, אלוהינו יילחם לנו. ואנחנו עושים במלאכה, וחציים מחזיקים ברמחים מעלות השחר עד צאת הכוכבים. גם בעת ההיא אמרתי לעם, איש ונערו ילינו בתוך ירושלים, והיו לנו הלילה משמר והיום מלאכה, ואין אני ואחי ונערי ואנשי המשמר אשר אחרי, אין אנחנו פושטים בגדנו איש שלחו המים.